עכשיו, לי קראו הילדה מתוכנתת. למה מתוכנתת? אמא שלי הייתה מורה. היא דחסה כל ידע אפשרי שיכל להגיע אליי. רק שתבינו, אני מגיל 3 כבר ידעתי לקרוא ולכתוב. מי שילמד את הסולו של שיר סטנדרט שקוראים לו It Don't Mean a Thing, הוא ישיר עם הביג בנד. ברור שאני צריכה לשיר את זה, ברור שאני צריכה ללמוד את הסולו הזה. תקשיבו, סולו מהגהנום. הוא הולך ככה. פעם ראשונה על במה, עם תזמורת ביג בנד. החלטתי שאני צריכה ללמוד תואר שני, ניהול ומנהיגות בחינוך באוניברסיטת בר אילן. 8 בבוקר. שיעור ראשון, כלכלת החינוך. רק מהשם חרדה בכל הגוף. כל אחד מציג את עצמו. מגיעים אליי. זאת אומרת, אני סגנית, אני מורה, כל אחד כאילו מבינים למה הגעת לתואר הזה. לא אגיד שאני מנהלת תוכנית מצוינות. אני זמרת חלבונית ומנצחת. הגשנו הצעה לתזה. שנייה לפני שהגשנו אותה, פתאום קלטתי שזו הצעה לדוקטורט. שזה מצחיק, כי בתואר הראשון שלי, הסמינריון, אמרו לי שהגשתי תזה. מוגזמת, כהרגלי. בתוך פחות מ4 שנים, תודה לבורא עולם, תודה לאיריס, סיימתי גם תואר שני וגם דוקטורט. ואני רוצה להקדיש את השיר הזה לזכרו של עמית גולן המופלא.